אז קודם כל שמתי פה לייזר של H&M, נכנס של תמנון, כל האקססוריז משיין, בעיקר האקססוריז משיין, כאילו הכי זולים. אם יש משהו שאהבתם, אתם יכולים לבקש קישור, אני יכולה לשלוח לכם רק מאקססוריז, כי הבגדים יכולים לקבל בארץ, אבל לא משיין. אחרי שהראיתי לכם איך עשיתי את הלוק, איך הגעתי לזה, כל בגד יכול להיות הכי יפה, פשוט תלוי איך אתם שמים אותו. מה האקססורי שאתם מוסיפים? הגילים, שרשראות, כמו שאתם רואים. ועוד טיפים, תעקבו.